טריאטלון, טריאטלטים אילת, מתנ"ס אילת. מני, תסתובב, מני. מני, תסתובב לקהל, מני. תודה רבה לכולם. החלק העממי הסתיים. אנחנו מצפים ומחכים לחלק התחרותי. תודה רבה לכם. אפשר עדיין להישאר בחוף, לצפות בשאר האירועים. תודה רבה, להתראות בשנה הבאה. דרוצקי, זוכה בקופה איתם. המזכה הזה הוא מזכה שמתקיים מדי שנה כבר מדי 40 שנה, מסורת של אירועי שמחת תורה באילת, ובשנים האחרונות שהבאנו זה יחד עם אירועי האולימפיאדה. יש פה לכבוד ישראל פתוחים, שגם מזכה מעלה את זה ליוטיוב.